זה מתחיל, אני חושב. אני אסכם לנו את מי שלא רואה מתחבקים, ואסף תומע. טוב, אני לרוב מגיע עם דפים, אבל הפעם בגלל שזה ארוך במיוחד, אז New Age. טוב, אז זאת היא הברכה האחרונה שלי בהחלט. אוקיי, קודם כל נגיד תודה רבה לברכה הקסומה של האחים של אסף, שנתנו פה ברכה באמת נפלאה, וזה שהם הצליחו לומר אותה בעודם לבושים בלי להתנשק אחד עם השני כל שנייה וחצי, זה אדיר באמת. הללויה. טוב, אני גם הייתי מוחא לכם כפיים, אבל אמרו לי שטריפולטאים רואים בזה קריאת תיגר, ומצרים רואים בזה קריאת חיזור, אז כאילו לא משנה איך אני אבוא, מישהו יכול להפליק בי. טוב, סוג של הצהרת כוונות, ותמיד מזה רק הולך ומחמיר, מי שמאבד ריכוז מוזמן לגשת לסוף של איפה שלא שומעים. אז קודם כל אני מתנצל מראש בפני כל מישהו לא אני. אני לא מנומס במיוחד ואני לא מתוקן פוליטית, אני יודע את זה, אבל תכלס כנראה זה באמת יהיה הנאום האחרון שלי אי פעם. לא בגלל הדיזנטריה, תודה ששאלתם. זה יהיה הנאום האחרון שלי בגלל שאסף פה. ציפיתי למחיאות כפיים, אבל כנראה שלא מגיע. הוא השריד האחרון לחבורה של אנשים שאני ממש אוהב, שכולם עשו אותה שטות. סליחה, לא קוראת, לא שטות, טעות. שבניגוד לשטות מרמז גם על אינטליגנציה נורא נמוכה. אבל כמו שהסוס שהפיל את סופרמן, חבר'ה ריכוז, כמו שהסוס שהפיל את סופרמן אמר ללקס לותר, בנפול אויביך אל תצהל. טוב, אני כמובן לא נחשב, לא בגלל האימפוטנציה, תודה ששאלתם, אלא בגלל שלג'ינג'ים כידוע אין נשמה. לא, זה בסדר, זה מוכח מדעית, אין מה לעשות את זה, אני ניסיתי לעבור השתלת נשמה, אבל הגוף שלי דחה את זה. לא יודע מה זה אומר. מה שאתה אומר, אני עושה. כמו שאמרתי, הגוף שלי דחה את זה, ושאני אמות אז המטפלת הצפון קוריאנית שלי פשוט תדליק נר רגיל. זה באמת בסדר, זה גורלי לחיות לבד, וכמו נזיר טיפלתי עד שמשהו יעצבן אותי ואני אשרוף את עצמי. כמובן שבשביל לשרוף את עצמי, כל מה שאני צריך לעשות זה לעמוד בשמש רבע שעה. כמה כיף זה להיות אשכנזי, אומנם שכר יותר גבוה ויותר אופציות בשוק, אבל מגוון פסיכי של מחלות וחוסר יכולת ברמה הגנטית להתמודד עם אור שמש ומזרחים. זה כאילו שני הדברים שגורמים לאשכנזים להגיב אליהם כמו ערפדים. חום אנושי ואור צבע שהוא לא סיד. אוקיי, אבל עכשיו, אז מהתחלה. עד עכשיו זה האילתור, מהתחלה. אורחים נכבדים ופחות נכבדים, וכמובן משפחות יקרות ודודים קמצנים. ככה זה אצלנו, אני לא יודע זאת. התכנסנו כאן היום לחגוג את איחודם המרגש של שני אנשים נפלאים, אסף רונן ואשלם את החסר. וואו, סורי, זה פשוט נאום שכתבתי לאסף לפני כמה שנים, שהייתי בטוח שהוא התחתן עם נופר רונן. אני כמובן מהצד של החתן, אז כל הכבוד אליו. אני מכיר את אסף כבר 20 שנים, ממש חצי יובל, 5 שנים פחות מחצי יובל, שזה 0.46 יובל. במהלך 20 השנים האלה גיליתי שאסף כחבר הוא כמו הרפס. הוא תמיד שם, גם אם אתה לא רואה אותו, אתה יודע שהוא איתך. הוא תמיד יצוץ רגע לפני אירוע חשוב להגיד לך משהו. הוא רגיש לקור. אתה לא יכול להתנשק איתו, והנחמה היחידה בקיומו היא שלפחות זה לא סיפיליס. במהלך 20 השנים האלה גיליתי שאסף כבן אדם הוא כמו שעורה בעין. הוא שם בזווית, לוחצים עליו יוצא מוגלה, אל תלחצו עליו. אם הייתם שוטפים ידיים זה היה נחסך מכם,
ושהוא נעלם, אף פעם לא מתגעגעים אליו. במהלך 20 השנים האלה גיליתי שאסף כבן זוג הוא שעורה בעין שיש להם. לא יודע מה זה אומר, זה פשוט המסקנה הלוגית היחידה שהגעתי לה. אולי זה אומר שהוא סוג של נס רפואי, אם אפשר להגיד נס על משהו בקונוטציה שלילית. אוקיי, מההתחלה. עכשיו רצינו. אסף, אני באמת מכיר אותך מהתיכון, ואנחנו רצים אחד ליד השני בחיים האלה כבר הרבה שנים, ואני מחשיב אותך כמו אח. לא אח של משפחה, אח של בית חולים. תחושה שאתה לא מקבל את הטיפול הכי טוב, אבל זה עדיף מסניטר. אז בשביל להראות לך איך אני אוהב אותך, מבעד לערפל הבדיחות והציניות והסרקסטיות וההומור השחור, שדרך אגב אשתך פשוט התחננה שאני אעשה זה, כי אני לרוב לא כזה. הכנתי עבורך את הקטע הבא. הוא לקח ממני הרבה משאבים מנטליים, והוא מאגד בתוכו את הרגשות, המחשבות, האהבות, האכזבות, הריגושים, הבילויים, הטיולים, ושאר החוויות שעברנו יחד, והוא מכיל בתוכו את ההוויה, לא רק שלי, אלא גם של כל חבריך מהתיכון, ואני בטוח שגיא יוסי יענה בזה מאוד. מילים אורן יעקובוביץ', לחן אני ואתה נשנה את העולם ואת אריק איינשטיין. מה הם המילים, שום קשר ללחן, מה הם המילים אשר בלשון המעטה יוכלו לספר על הנפיל, טעיתי, מההתחלה, סליחה, חסרתי מילה. אסף, אלו מילים אשר יצאו מפי, יתארו בהגינות את זה אשר עומד מולי. מה הם המילים אשר בלשון המעטה יוכלו לספר על הנפיל מבלי ליצור בעתה? אסף, כמו שמך, על פניך תפילה נשואה ושפתותיה חתומות כמחית. בערוב ימי עורבים ינשאוך אל מקום ירח דל ועץ ירוחן. בשבילי אגוז יתופפו רגליך וכריות אבן צור חמה. בתום קרב על מצודת גביב ישולל רננת עוז ובת משול זיתף. חוכמתך כקליפת השום היא ובינתך כלשד עץ. יופייך הוא נדיר, נדיר עד כדי כך שיוגדר אף מוזר, אבל אם נהיה כנים אסף, אתה מכוער. עד כמה מכוער? שאל האשמאי השיכור. יצא התוספתן מהכובע ובפיו תשובות אין ספור. אסף כל כך מכוער שאיש הפיל מסתכל על תמונה שלו לפני שנרדם בלילה בשביל קצת פרופורציה בחיים. אסף כל כך מכוער שאפילו האחים שלו מתבאסים לנשק אותו. אסף כל כך מכוער שבסקר אינטרנטי של איזה דמות אתה בשר הטבעות יצא לו השיעול של גולום. אסף כל כך מכוער שחלק מתופעות הלוואי שקשורות בלהביט בו כוללות איבוד שליטה על סוגרים, דיכאון קליני ונזלת. אסף כל כך מכוער שמחלת הנשיקה מקבלת אותו. אסף כל כך מכוער שלמרות שהוא נולד לידה רגילה, הרופאים היו בטוחים שזאת לידת עכוז. אסף כל כך מכוער שבטירונות הרס"ר צעק עליו, חיה, למה אתה מגולח? אסף כל כך מכוער שאנשים ברחוב בטוחים שהוא ממלצר בסניף ארומה. אסף כל כך מכוער שהרב, דרך אגב זה נכון, ביקש בחופה היינו מה תהיה עליו. אסף כל כך מכוער שהיה לו קרום ברווז באצבעות הידיים, צלקת פתוחה מהמצח עד הבטן, עין נפוחה, בית שכי שלישי מתחת לסנטר וגיבנת, זה היה שיפור אדיר! אסף כל כך מכוער שהוא דוחה יתושים. אסף כל כך מכוער שחיפושיות זבל אומרות לילדים שלהם, הנה אתם רואים, תאכלו יפה, יום אחד תהיו גדולים כמוהו. אסף כל כך, וזה, תודה לגיוס, אסף כל כך מכוער שכל פרוקטולוג שרואה אותו מנסה לדחוף לו אצבע לעין. עד כדי כך מכוער שאל השיכור המחופן כן ענה תוספתן, ועדיין לא דובר על האופי המכוער. ועכשיו רק כמה מילים לקלה, כי בכל זאת תתלבשה יפה והיא באה. אז נופר כל כך מכוער. וואו, זה הקרוב. נופר כל כך יפה. נופר את כל כך יפה שהסיבה היחידה שלא קראו לך יפה זה כאילו, זה כזה אובייס. כמו לקרוא לבן. מה יודעים? איך קוראים לך? בן. וואלה, תן לי לנחש, ההורים שלך אחים. תראו לי מה האמת. אוקיי, בן. נופר כל כך יפה שליד אוסול היא נראית כמו הבת הראשונה שנולדת לכל משפחה אי פעם. הכי יפה בעולם. אז היום יהיה דרך אגב, אם מישהו יבוא וישאל אותי, יראה לי תמונה של הבת שלו או האחיינית שלו,
וישאל אותי, מה, היא לא הכי יפה בעולם? אני אגיד לו, לא. היום נופר הכי יפה בעולם. ואולי כדאי שלא תשפוט את הבת שלך במושגים מודדים כל כך כמו יופי כבר מגיל 0, ופעם הבאה שאתה מראה תמונה שלה לרווק שמגלה יותר עניין במעונת שווארמה, תחמיא לבת שלך דברים יותר משמעותיים, כמו נגיד האינטליגנציה שלו, החוש ההומור שלו, כמה אתה אוהב אותה, ואז היא תתבגר והביטחון העצמי שלה לא ישנה משהו טריוויאלי ומטופש כמו איך היא נראית, תדע שלפחות בזה היית אבא טוב. כן, קצת סאטירה במקום הזה. נופר כל כך יפה היום שאם הייתי נערה מתבגרת הייתי עושה לעצמי עכשיו סלפי ואז כותב בקומנט יו, תקלטו את זאתי מאחוריי, איזו מלכה אלופה מהממת, יו אני מתה, חבל שזה שעומד לידה נראה כמו תחור. אבל עכשיו ברצינות, כאילו ברצינות. נופר בניגוד לאסף, אותך אני באמת מחבב ממש. אני חושב שהסוג של קסם בעולם מאוד חומרי. הגושפנקה לכך נובעת מהעובדה שאני פשוט לא כועס עלייך, כי אני תמיד שומר טיפה טינה לזוגות, לבנות זוג של חברים שלי, סורי, זה פשוט ככה. אני תמיד קצת כועס עליהם, כי הם גזלו ממני חבר, הוא היה פעם חבר שלי, ואז את הגעת, ועכשיו הוא פחות חבר שלי, אז אני כאילו טיפה סומר, בגלל זה אבל ממש קצת, ואותך ממש לא, אני מברך על הזוגיות שלכם מכל הלב, באמת, כי אני פשוט מנסה לנתק איתו קשר כבר 20 שנה, אוסטול, ככה אני קורא לו. מה עוד אני יכול לומר לך שלא נאמר כבר? בטוח יש משהו. כן. אתה לא חכם כמו שאתה חושב שאתה. סורי, אני הראשון שיגיד את זה. אז אני ממש אוהב אתכם, ממש. אהבה טהורה ונקייה. אסף, אתה התפתחת וגדלת להיות אחד המוצלחים. אין לך מושג כמה אני נהנה מחברותך ומחברתך, וכמה אני מעריך אותך ואת השקפת עולמך ודרך חייך. ונופר, כנ"ל. אבל קצת פחות, כי אני מכיר אותך פחות זמן. אז תודה רבה לננושקה ותודה רבה לננה על האירוח הנפלא והאוכל הנורא טעים. ממש שלב ממני מהחברים, האוכל כמובן, ותהיה להצלחה והמשך מסיבה, ותודה שלא ירצת.